שלום, כתבן מנהי חינוך, אדיר ינקו. שלום, בוקר טוב. מה הפעם? הפעם אנחנו מלווים כבר תקופה די ארוכה סיפור מאוד קשה של טענות מצד משפחות ממוצא אתיופי, שבעצם בימים האחרונים, בשבועות האחרונים יותר נכון, מנסות לרשום את ילדיהם לתלמודי תורה, תלמוד תורה זה בעצם במקביל לגן, ומקבלות תשובות או מתחמקות או דחיות, או ברגע שהן מגיעות בעצם... ומתגלה צבע אורם, בעצם הם מקבלים דחייה במקום, עוד קשות, ומנגד בתלמודי התורה גם לא מכרישים את הפרטים. ויש לך משהו שאתה רוצה להראות לנו? כמובן. ניסיתי לרשום את הילדים שלי לתלמודי תורה, כמה תלמודי תורה, ולא קיבלו אותנו. וזה ברור לי בגלל שאנחנו אתיופים. פעם חמישית כבר דחו אותנו. הוא אפילו לא בחן את הילד, ישר דחה אותנו. היא רשמה אותי, הוא הציע לי טופס, רשמה והכל, אבל אף אחד לא התקשר. ואז הבנתי שיש פה בעיה. הגננת אמרה לי קודם כל, אל תנסי להכניס את הילדה שלך, כי את הספרדיות לא מכניס את הסקל וחומר, את האתיופים. לא היה לנו למי לפנות. אם היה לנו גב, אז היו מטפלים בזה. אני למדתי בבית ספר חילוני. והיה לי טוב, ואף פעם לא הרגשתי שאני אתיופית או משהו, לא, אף פעם גם לא קראו לי קושית. הסיבה שלא רשמנו אותו לתלמוד תורה, כי לא רצינו בעצם שהוא יתמודד עם כל הגזענות בעצם שמושרשת לצערנו הרב בתוך החברה, וגם הילדים לצערנו שמגיעים מבתים חרדים, הם גם נגועים בדבר הזה, וגם יכולים באמת לקלל, להביע איזושהי סלידה מאותו ילד כאור. הייתי רוצה להגיד למשרד החינוך ולעיריית ירושלים שיש כאן נשמות של ילדים, מדובר בילדים בני 3, בני 4, שכל חטאם, במרכאות אני אומרת ואני מקדישה מרכאות, שהקדוש ברוך הוא ברא אותם עם צבע כהה. מנת המשכל שלהם, מבחינה קוגניטיבית, הם לא נופלים מאף ילד. קיבלתי תגובה אחת מתלמוד תורה אחד, שהוא אמר לי, אתם לא הסגנון של התלמוד תורה. אז שאלתי אותו, מה הסגנון שלכם? וכל מהלך השיחה הוא גם רק גמגם. והוא לא ענה לי על השאלה. צריך להגיד, ההורים, אולי בפעם הראשונה במקרה הזה, לא מתכוונים לוותר. כלומר, גם בתחילת השבוע נפגשו עם משרד המשפטים בדרישה להתערבות משפטית. חברת הכנסת פנינה תמנו שטה מיש עתיד מלווה אותם כבר תקופה ארוכה, לפני כשבועיים, שגרה מכתב לראש עיריית ירושלים, הנבחר משה ליאון. עד כה המכתב לא נענה. נו, אז היא לא עולת מחמד אחרי הכל, אה? אחרי הכל, בסוף מסתבר שלא. ובעצם גם בעיריית ירושלים וגם במשרד החינוך אומרים, אנחנו מכירים את התופעה, אבל אין ביכולתנו להשפיע. התשובה הזו היא בעייתית מכמה סיבות. הסיבה המרכזית היא שחלק גדול מאותם מוסדות חינוך מקבלים תקצוב על ידי המדינה, הם במעמד מוכר שאינו רשמי, ולכן מקבלות, בתי הספר הללו מקבלים תקצוב ברמה מאוד גבוהה שיכול להגיע עד 75%, ובכל זאת בוחרים שלא לקבל את התלמידים הללו. פנינו לתלמודי תורה, אמרו, לא הכחישו את הפרטים, אמרו, אבל הבאנו, יש לנו תלמיד אתיופי בשנה הבאה. ההורים טוענים שזו מכסה. כן, טוב, בוא נראה את התגובות שיש לנו. משרד החינוך. תגובת משרד החינוך, המשרד רואה בחומרה תופעות של אפליה בכלל ואפליה על רקע הדתי בפרט, ופועל באופן נחרץ ובלתי מתפשר במקרים שכאלה. מוסדות שיוכח שאינם מקבלים תלמידים יוצאי אתיופיה, יוזמנו לשימור, ובהתאם לצורך אף נשקול עצירת תקציבים. תגובת עיריית ירושלים, תלמודי התורה המצוינים בפנייה הינם פרטיים, ומתוקף כך הרישום אליהם לא מתבצע באמצעות העירייה. יחד עם זאת, עיריית ירושלים פועלת הזדמנות שווה לכל תלמיד ותלמידה ללמוד במוסדות החינוך לבחירה. העירייה מגנה אפליה מכל סוג, והיא פועלת למגרה בחינוך הירושלמי. רק נזכיר שכבר הייתה מתן בדרישה מול העירייה כבר כחודש. עכשיו המוסדות מקבלים תקצוב גם העירייה. כן, וזה מתחיל, הגלגלים מתחילים לנסוע כשהכתבים נכנסים לתמונה. נגיד שבהקלטה שקיבלנו, נציגת עיריית ירושלים המליצה למשפחות לפנות לתקשורת. נציגת עירייה. זה אומר הכל. זה אומר הכל. המליצה, אנחנו נביא את הדברים בהמשך. למודי ניסיון, אדיר ינקו, תודה רבה לך. תודה. ותודה שאתה מביא את הסיפורים האלה ועוסק בהם. מחשיבותה של התקשורת, תודה רבה.